היום אנחנו בעוד סרטון על קנווה למתחילים, ואנחנו בחלק 16. היום נראה איך לעשות מצגת בעזרת קנווה AI. כדי לעשות מצגת בקנווה AI, אנחנו צריכים קודם כל לשנות את שפת התצוגה שלנו, את שפת הממשק, לאנגלית. אז אנחנו עוברים לכאן, לסמל המשתמש, וכאן יש לנו החשבון שלך. וכאן בשפה אנחנו נשנה לאנגלית. נלחץ על החץ הקטן ונקליט כאן English. והנה יש לנו פה English US. נלחץ על זה והנה עברנו לממשק באנגלית. הכל כאן באנגלית. וזה מאפשר לנו להשתמש בקנווה AI כדי ליצור מצגת. אז אנחנו עוברים לכאן ולוחצים על קנווה AI. וכאן שואלים אותנו מה נרצה לעשות. אז אנחנו רוצים לעצב. אנחנו יכולים לעבור לפה וללחוץ על Design ולבחור Presentation, מצגת, לקבוע את הקהל. יש לנו כאן כל מיני אופציות. אפשר לקבוע את הסגנון של המצגת. למשל, מצגת מינימליסטית או מצגת אלגנטית. תבחרו מה שבא לכם. אני אעשה פלייפול. וכאן אפשר לקבוע כמה דפים, כמה עמודים, שקופיות בעצם, יהיו למצגת. אז יש לנו כאן מצגת קצרה של 1 עד 5 דפים, 5 עד 15 דפים, או 15 דפים ומעלה, או שפשוט ניתן לקנווה להחליט בשבילנו. לצורך הדוגמה, אני בוחרת באופציה הראשונה, מצגת קצרה. ואז אנחנו עוברים לפה, לתיבה. וכאן אנחנו יכולים לכתוב איזו מצגת, מה הנושא שלה, מה אנחנו רוצים שיהיה בה, ואפשר לכתוב פה בעברית. אז בואו נעשה דוגמה. כתבתי לו, צור לי בבקשה מצגת עם אפשרות להוסיף תמונות. אני רוצה שהוא ייתן לי את המסגרת, את המקום לשלב תמונות, ושהמצגת תהיה ליום הולדת 40. אוקיי? סתם דוגמה. אתם יכולים לעשות מצגת בכל נושא שתרצו, למשל מצגת על אוכל בריא, מצגת על טיולים, אולי מצגת להרצאה מסוימת, מה שבא לכם. עכשיו, כאן יש לנו את הפלוס. אם אנחנו לוחצים עליו, אנחנו יכולים לעבור פה לאפלוד ולהעלות תמונות מהמחשב שלנו, תמונות שאנחנו רוצים לשלב אותם במצגת. ואפשר גם להעלות תמונות מתוך קנווה. אם אנחנו לוחצים, אנחנו יכולים להעלות דברים מהעיצובים שלנו, או מהעלאות שלנו דברים שכבר העלינו לקנווה. אם נלחץ כאן על החץ, נחזור לתפריט הזה. אבל בעיקרון אני מניחה שאתם תעשו upload ותעלו דברים מהמחשב אם תרצו. ככל שתפרטו פה יותר, תקבלו תוצאה כמה שיותר רלוונטית ומדויקת. אז אחרי שכתבנו והגדרנו, אנחנו לוחצים כאן על החץ הזה איפה שכתוב Submit. ועכשיו קנווה יוצרת בשבילנו את המצגת. בואו נראה מה נקבל. כאן בצד בחלונית אנחנו רואים את ה-outline, את השקופיות לפי מה שקנווה יצרה. אז יש כאן למשל את השקופית הראשונה, שהיא נקראת יום הולדת 40. אם נלחץ על החץ, נוכל לראות מה יהיה בתוך השקופית. יש לנו כאן ממש תיאור מה יש בשקופית. אותו הדבר גם כאן בשקופיות הבאות. זאת כבר השקופית השנייה. אז אנחנו ממש יכולים לעבור על זה ולראות מה יהיה בכל שקופית. במידה וזה מתאים לנו, אנחנו נעשה כאן Generate Presentation, ואז נקבל אותה פה, ונראה את כל השקופיות. אם אנחנו רוצים לשנות משהו או להוסיף משהו, אנחנו יכולים לכתוב פה בתיבה. תמיד אפשר להוסיף ולשנות ולעדכן. אבל לצורך העניין אני אעשה כאן Generate Presentation. והנה המצגת. קנווה יצרה בשבילנו את המצגת שרצינו. יש לנו כאן 5 שקופיות. כרגע אנחנו כאן בשקופית הראשונה. כל דבר שמופיע פה, וגם בשקופיות האחרות, הוא בעצם אלמנט,
וכבר דיברנו על זה בסרטונים הראשונים. זה אלמנט, והטקסט הוא אלמנט, וגם הכותרת הזאת. כל דבר שמופיע בשקופיות, אנחנו יכולים לשנות ולהתאים אישית בהתאם למה שאנחנו רוצים. למשל, אנחנו יכולים לעבור פה לטקסט, לסמן אותו ולהגדיל אותו קודם כל, שיהיה יותר גדול, ולשנות את הפונט. או למשל, אם אנחנו רוצים להחליף את הבלונים האלו, אולי הם לא יפים בעינינו, אז אנחנו יכולים לסמן אותם, ללחוץ פה על פח האשפה כדי למחוק אותם, ולעבור פה לאלמנטים ולחפש בלונים. בואו נלך למשל לגרפיקות. אוקיי, למשל ככה. בואו נעבור לפה לשקופית השלישית. אם אנחנו מסמנים פה את הטקסט, אז קודם כל הוא קטן מדי, וגם הכיוון שלו הוא לא מימין לשמאל. אז אנחנו נעבור לפה ונשנה את כיוון הטקסט, שיהיה בצורה כזאת מימין לשמאל. נשנה גם את הפונט ונעשה אותו יותר גדול. ונסדר את זה קצת, ואפשר גם לעשות מיושר לימין, שאז כל הסמלים מסודרים ככה בקו ישר. ככה בעצם אפשר לעבור על השקופיות ולסדר את מה שצריך. אבל בגדול קנווה נתנה לנו את הבסיס. לכל דבר שמופיע בשקופיות אנחנו יכולים לעשות הנפשה. אז אם למשל אני מסמנת את הבלונים, אפשר לעבור לפה לאנימייט ולבחור פה איזושהי הנפשה. יש לנו כל מיני סגנונות של הנפשה. איך אנחנו רוצים שהאובייקט הזה, שהאלמנט יופיע. אז אפשר למשל ככה, אפשר מין קפיצה כזאת, אפשר שהוא יהיה מטושטש. בואו ניקח למשל את זה. לוחצים, וכאן למטה יש לנו את הסקייל, את הגודל. האפשרות הזאת מצריכה קנווה פרו, ואפשר לקבוע אם זה יהיה בכניסה של האלמנט או ביציאה שלו. בכניסה שלו לשקופית או ביציאה, בהיעלמות שלו. אם אנחנו רוצים להסיר הנפשה שקבענו, אז אנחנו עושים כאן Remove Animation. אבל בואו נגיד שקבענו, ואנחנו סוגרים כאן ב-X. עכשיו, אני מציעה לא לעשות הנפשה לכל אלמנט, כי זה לא בדיוק אותו דבר כמו בפאורפוינט, ששם יש לנו ממש שליטה מלאה ויותר מדויקת על כל ההנפשות האלו. כאן בקנווה זה קצת שונה. מציעה ממש לא להעמיס ואולי לא לעשות בכלל הנפשות לאובייקטים. עכשיו אנחנו נראה איך להוסיף מעברים בין השקופיות. אז כרגע אנחנו פה בשקופית הראשונה, כי היא מסומנת. אם נעמוד פה בין השקופיות, אז יש לנו כאן למטה את הסמל הזה, וזה מאפשר לנו להוסיף מעבר בין השקופיות. הפלוס למעלה מאפשר לנו להוסיף שקופית חדשה, או דברים חדשים למצגת עצמה. אבל זה כבר משהו אחר. אנחנו מדברים על מעברים. אז אנחנו לוחצים כאן, ואנחנו מקבלים חלונית דומה מאוד, שגם כאן יש לנו מעברים שונים. למשל מעבר כזה, או כזה, או מלמעלה. אוקיי? בואו נעשה למשל מעבר כזה. מלמעלה למטה. לוחצים, ואם נגלול כלפי מטה, כאן אפשר לקבוע כמה זמן יימשך המעבר. אז אם אנחנו גוררים את זה, אפשר לעשות למשל 2 שניות. וכאן יש לנו את הכיוון. כברירת מחדל, השקופית הבאה באה מלמעלה, אבל אפשר גם לעשות מהצד, או מהצד השני, או מלמטה. אני אשאיר את זה ככה, מלמעלה למטה. וכאן בסוף יש לנו אופציה האם להכיל את אותו מעבר בין כל השקופיות שלנו, או רק בין השקופית הראשונה לשנייה. כל אחד יחליט מה שהוא רוצה.
כרגע אני עושה החל על כל השקופיות. אחרי שקבענו, אנחנו סוגרים כאן ב-X. אם נסתכל פה למטה, יש לנו את אותו מעבר בין כל השקופיות. נגיד שאנחנו רוצים בין השקופית השלישית לרביעית, פתאום לעשות מעבר אחר. אז אנחנו עוברים לפה, למעבר הקיים שקבענו קודם, לוחצים עליו ופשוט מחליפים. בואו נעשה למשל את המעבר הזה שנקרא flow. אז לוחצים, וגם כאן אפשר לקבוע את משך הזמן בשניות ואת הכיוון. קבענו את המעבר הזה רק בין השקופית השלישית לרביעית, ואנחנו סוגרים ב-X. אם נסתכל עוד פעם על כל המעברים, כולם אותו דבר, חוץ בין השקופית השלישית לרביעית, שזה מה ששינינו כרגע. אז כאן יש לנו מעבר שונה. כדי שיהיה לנו יותר קל, אנחנו נחזור בחזרה לתצוגה בעברית, לממשק בעברית. נעבור לפה לסמל דף הבית. שימו לב, המצגת שלנו לא נעלמה, היא מופיעה פה, ביחד עם כל העיצובים שאנחנו מעצבים בקנבה. אבל עכשיו יש לנו פה את סמל המשתמש. נלחץ עליו עוד פעם, ונעבור לפה ל-Your Account. וכאן בשפה נשנה בחזרה לעברית. אז נקליד כאן עברית, ונלחץ כאן, חשוב ללחוץ על זה, על עברית. והנה חזרנו לקנבה בתצוגה עברית, ואנחנו עוד פעם פה בדף הבית. נפתח את המצגת שלנו, נלחץ עליה. כדי לראות את המצגת, יש לנו פה הצגה. זה מראה לנו את המצגת במסך מלא, וכאן למטה כתוב לנו שאנחנו כרגע בשקופית הראשונה מתוך 5. במצב הזה השקופיות לא מתחלפות אוטומטית. רק אם אנחנו לוחצים על Enter או על מקש הרווח, אנחנו עוברים לשקופית הבאה. אוקיי, שימו לב, עשיתי Enter, וזאת כבר השקופית השנייה. אם אני אעשה שוב Enter, זאת השקופית השלישית, וכך הלאה. כדי לצאת ממצב הצפייה, לוחצים על מקש Escape במקלדת, וחזרנו למצב הזה. אז זה לגבי צפייה. עכשיו לגבי שמירה. אני מציעה לא לשמור את המצגת במחשב, אלא תמיד להפעיל אותה בצורה כזאת, ישירות מקנבה, או פשוט לשלוח קישור שלה, לשתף אותה מתוך קנבה. אבל אם אתם בכל זאת רוצים לשמור אותה, אז עוברים לשתף, ולוחצים כאן על הורד. עכשיו שימו לב, קנבה מציעה לנו, במקרה הזה, לשמור את המצגת כ-PDF רגיל. אבל שימו לב שיש לנו כאן הודעה. אם השקפים שלנו כוללים סרטונים או שמע או אנימציות, כמו ההנפשה שעשיתי לבלונים, הם לא יפעלו אם אני אעשה ייצוא, אם אני אשמור את זה כקובץ PDF. זה לא יפעל טוב. ובגלל זה קנבה מציעה לנו לשמור את זה כסרטון, או לשתף את הקישור למצגת, כמו שאמרתי קודם. אם נשמור את המצגת הזאת כסרטון, לא תהיה לנו שליטה על המעבר של השקופיות, כי הכל ירוץ בבת אחת, כמו סרט. זה יתנגן אוטומטית. אז תמיד ההמלצה זה כמו שהראיתי קודם, להיכנס לקנבה, לפתוח את המצגת, להפעיל אותה במסך מלא, ולעשות Enter כשרוצים לעבור בין השקופיות. כי ככה תהיה לכם שליטה על מה שהם רואים, וזה לא ירוץ מהר מדי. והכל יוצג בצורה תקינה. מקווה שנהניתם ושזה יעזור לכם. כמו תמיד, תודה על הצפייה. שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.